אני כל כך אוהב אנשים שמתקדמים עם הקדמה ופורצים דרך, גם אם הם רק מוכרי ארטיקים בים. לא יודע אם יצא לכם לראות וכמה אתם ברשתות החברתיות, אבל בימים האחרונים נצפה מוכר ארטיקים בחוף הים, שהיה לו שלט על הקופסה של הארטיקים: חברים, לא חייבים כסף מזומן, מקבל גם בביט. והיה לו QR קוד, כזה קוד שאפשר לסרוק אותו ומיד להעביר לו את הכסף. ותחשבו לכמה אנשים זה פותר בעיה שמרחוק רואים אוכל ארטיקים ואומרים, איי, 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 ארנק באוטו, או אני לא מביא איתי מה שנקרא ארנק לים. מה שבטוח זה שלכולם יש טלפון. דרך אגב, שזה די מצחיק, כי סביר להניח שהטלפון עולה יותר מארנק, אבל נניח לזה בצד. הרעיון פה הוא שהבן אדם זיהה בעיה שרוב האנשים מגיעים בלי כסף, וזה מונע מהם לקנות ארטיק בכל מקום אחר, אבל הם כן יכולים להעביר לו בביט, ומה שבטוח זה זכה לתפוצה חבל על הזמן, מה שמראה כמה באמת להיות פורץ דרך בתחום שלך, ובמקום לחשוב בבעיות, למצוא פתרונות יצירתיים, והכלים כבר היו קיימים, הוא לא היה חייב לפתח שום דבר חדש. בואו תסתכלו בתחום שלכם, מה אתם יכולים לעשות שילוב של טכנולוגיות כדי להקל על הקהל שלכם, מה כואב לו, מה הבעיות שלו, מה מונע ממנו לקנות מכם, ואיך אתם יכולים לפרוץ דרך בתחום הזה. יאללה חברים, שיהיה לנו יום חזק, ואם אתם מחפשים עוד טיפים, חפשו אותנו ביוטיוב עם שני יהודים, ייעוץ עסקי. אני מחכה לכם שם עם קרוב ל-4,000 סרטונים. ביי ביי.